שמי אסף ברטוב, ואני מצונן, אז אני מתנצל מראש, אבל שאלתי את שני אם אני יכול לקבל פטור מטעמי צינון, והיא אמרה שלא. משורה יש אחרי רק המוות וכל זה. אז הנה אני פה. לפני 17 שנה פלוס מינוס שבוע, ישבתי בבית והתחלתי להקליד את אל הציפור, השיר הראשון, במהדורת בית הספר של שירי ביאליק, במטרה לשים את זה באינטרנט כדי שכולם יוכלו לגשת לטקסט הזה ולשאר השירה של ביאליק גם כשהם בעבודה. זאת הייתה המוטיבציה שלי. אני רציתי לקרוא ביאליק בעבודה, והיות שלא לקחתי איתי את ביאליק תמיד לעבודה, הייתה בעיה. אז כך התחיל הפרויקט, וזה היה לפני 17 שנה, והנה אנחנו כאן, כשפרויקט בן יהודה מכיל כבר הרבה יותר מרק ביאליק, ולמלאכה של הקלדה והפקה של מהדורות אלקטרוניות של ספרות עברית הצטרפו מאות מתנדבים לאורך השנים, וכמה מהם כאן איתנו הערב, וזה תמיד תענוג מיוחד לראות את הפנים. לטובת מי שבכל זאת לא מכיר או לא ראה מעולם את הסרטון הקצרצר שהכנו, זו סקירה מאוד מאוד תמציתית של מהו פרויקט בן יהודה, צאו וראו מה כוחה של התנדבותם של יחידים. ובכן, אני רוצה להרחיב בכמה מילים על הצורך. חלקכם אולי שמעתי כבר מדבר על זה בעבר, ולכן אני אתן מין גרסת פשרה מקוצרת שכזו. למה אנחנו עושים את זה ולמה זה חשוב? ספרים, כמו שאנחנו יודעים, הם מוצרים גשמיים ולכן מתקלים. הם הולכים ונשחקים ובלים ונקראים, וגם נזרקים לרחוב, מפני שהם תופסים מקום, וכשכמות הקוראים המעוניינת בספר מסוים יורדת מתחת סף מסוים, הספרים מוצאים את דרכם אל ספריות. הספריות אף הן עושות מה שנקרא דילול, ולאט לאט גוף, חטיבה עצומה מן הספרות העברית פשוט נעדרת מן הנוף. כלומר, גם כשיקום אותו קורא צעיר שרוצה לקרוא אחד העם, אם הוא ילך לסניף דואופול הספרים הקרוב למקום מגוריכם ויגיד אחד העם בבקשה, יגידו לו, אחד העם זה פנייה שנייה שמאלה, זה רחוב. אין להשיג. גדול הפובליציסטים העבריים, אין להשיג על המדף. כמובן, יש גם משתמשים, כמו שציינו בסרטון, יש משתמשים בחול, סטודנטים לספרות עברית, ללשון עברית, נעזרים במאגר שלנו המון. מרצים וחוקרים בארץ ובעולם נעזרים בו המון. אני זוכר עד היום מרצה דווקא ישראלי שכתב לי, אני יושב במשרד שלי באוניברסיטה עם הרבה כרכים של ספרות עברית סביבי, במרחק הליכה מהספרייה של האוניברסיטה, ועדיין אני מחפש בפרויקט בן יהודה, כי אני יכול למצוא יותר מהר דברים שאני מחפש מאשר להושיט את היד למדף ולהתחיל לדפדף. אולי הכי עצוב זה שאפילו גופי שימור, אפילו ארכיונים וגופים שאמורים לשמר ספרים וכתבי יד, בימינו מתקשים למלא את תפקידם, ולא כי הם לא רוצים, בגלל מצוקות תקציב, בגלל אילוצים בירוקרטיים, בגלל אתגרים טכנולוגיים. סוד גלוי הוא שיש הרבה ארכיונים וכתבי יד של ספרות עברית ששוכבים למעצבה בכל מיני אוספים וארכיונים, ואין תקציב ואין עצה ואין תבונה איך להפוך אותם לנגישים במאה ה-21, איך לעשות להם דיגיטציה, איך לדאוג שאני ואתם נוכל לגשת אל החומרים האלה, איך נוכל לדעת שהחומרים האלה אפילו קיימים, כי הם לא מקוטלגים והם לא באינטרנט. ובימינו, אם זה לא בחיפוש באינטרנט, עבור רוב האנשים, הרי זה לא קיים. אז זה היה בקיצור נמרץ הצורך או הצרכים שעליהם מבקש פרויקט בן יהודה לענות, בכך שהוא מייצר
את אתר פרויקט בן יהודה, את המאגר של היצירה העברית, חופשי בשימוש, חינם, ללא פרסומות, בעבודת מתנדבים, כדי לקיים מאגר כזה בעל שרידות וזמינות לכל בארץ, בעולם, על גבי האינטרנט. הנה דוגמה של איך שספרים זה דבר מתקלה. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שלא היה חלק מההרצאות בעבר, וזה תהליך הפקת התכנים שלנו. איך זה בדיוק פועל? איך הטקסטים מגיעים לאתר? מה השלבים שאת רובם, רובכם לא רואים? אז קודם כל, יש לנו לפנינו רשימה קצת מורבידית, שמתמקדת בשנות פטירה של יוצרים עבריים. מפני שאנחנו כמובן מצייתים לחוק זכויות יוצרים, וחוק זכויות יוצרים קובע הגנה למשך 70 שנה מסוף שנת מות היוצר. ולכן השאלה הראשונה בבואנו לשאול את עצמנו האם אפשר להעלות את כתביו של יוצר זה או אחר, היא מתי הוא מת, מתי היא מתה. לא נעים, אבל זו המציאות. ואחרי שאנחנו מגלים מה כבר מצוי בנחלת הכלל, כלומר יוצרים שנפטרו לפני יותר מ-70 שנה ולכן כתביהם שייכים לי ולכם, אנחנו צריכים לעשות חיפושים ביבליוגרפיים כדי להבין מה הם כתבו ואיפה אפשר להשיג את הספרים הללו. בימים הראשונים של הפרויקט הקלדנו מכל הבא ליד. אני הקלדתי מהמהדורת בית ספר שהייתה לי של שירי ביאליק, ואחר כך מכל כתבי שהיו בבית של ההורים, י' למד פרץ, י' למד גורדון, כל מיני כאלה דברים שיש בבוידם. את זה כבר מצינו מזמן, ואנחנו עכשיו עובדים על יוצרים ועל ספרים שלרובנו אין בבית. ולכן צריך לאתר עותקים שלהם, וחלקם קשה מאוד לאתר ספרים מסוימים, ולא רק דברים נידחים מהמאה ה-18, אפילו דברים מהמאה ה-20, לפעמים יש ממש עותק אחד או שניים בארץ, בספרייה הלאומית, לפעמים בעוד מקום. אז אנחנו צריכים לעשות חיפושים ביבליוגרפיים כדי להבין מה בכלל המצאי של אותו יוצר, ומזה אנחנו מכינים דף יוצר. מי שביקר באתר ראה שהאתר מסודר לפי יוצרים, לוחצים על יוצר, מקבלים רשימה של יצירות של אותו יוצר. זה נקרא דף יוצר. אחרי שהשגנו דף יוצר, אנחנו צריכים לסרוק את הספרים שהצלחנו לאתר. לסרוק אותם דף אחרי דף בסורק דיגיטלי, כדי להפיק סריקות, קבצי תמונה של הטקסט. את הקבצים הללו אנחנו שולחים אליכם, אל המתנדבים של הקלדה והגהה, כדי שיוכלו להקליד מתוכם, מפני שאין לנו בדרך כלל אפשרות לשלוח את הספר, במיוחד אם הוא נדיר, במיוחד אם הוא ספר ספרייה, אין לנו אפשרות לשלוח את הספר אל המתנדבים, לכן אנחנו נאלצים להיעזר בסריקות. אחרי שיש לנו ספר שלם סרוק, אנחנו פורסים אותו למשימות בנות עיכול, רובנו מעדיפים משימה שככה רואים את הסוף, שיש לה 20-30 סריקות ולא 250, ולכן אנחנו מחלקים את זה למנות. זה גם מאפשר לנו למקבל את העבודה, כלומר לחלק את אותו ספר ל5 משימות, ולתת את 5 המשימות הללו ל5 מתנדבים שיעבדו עליהם במקביל, כדי שהספר כולו בשאיפה יהיה מוכן מהר יותר. את המשימות הללו אנחנו מקצים למתנדבים דרך מערכת המשימות. מי מכם שכבר מתנדב איתנו מכיר אותה היטב. המתנדבים, כלומר שאר המתנדבים, כי גם אנחנו מתנדבים, שאר המתנדבים מקלידים ומגיעים את הטקסטים הללו ומדביקים את הקבצים, את הפלט, לתוך מערכת המשימות. אחר כך, אם פיצלנו ספר או יצירה לכמה משימות, צריך לאחד את זה מחדש, לקחת את החלקים השונים, לאחד אותם לקובץ אחד, ואז גם לעשות מה שאנחנו קוראים עריכה טכנית או האחדה סגנונית. כל אחד מקליד איך שנוח לו, בגופן שנוח לו, בגודל שנוח לו, צבעים, לא צבעים, וצריך איכשהו ללוש את זה לכדי איזשהו טקסט שיראה אחיד. אם שמתם לב, כל הטקסטים של השירה באתר נראים פחות או יותר אותו דבר, וכל הטקסטים של הפרוזה באתר נראים פחות או יותר אותו דבר, על אף שהוקלדו בכל מיני מחשבים, מעבדי תמלילים וגופנים וצבעים.
אחרי התהליך הטכני הזה, שבמהלכו גם מתקנים כל מיני בעיות, מקלידים כל מיני סימנים מיוחדים שהמתנדבים אולי לא ידעו להקליד, יוונית, קירילית, כל מיני דברים שנמצאים פה ושם בספרות העברית. אחר כך אפשר סוף סוף להעלות את הטקסט הדיגיטלי, את המהדורה האלקטרונית, לאתר. פעם בחודש, אנחנו משתדלים פעם בחודש, לפעמים זה יוצא פעם בחודשיים, אנחנו מעלים עדכון חודשי לאתר, כלומר בבת אחת מעלים חטיבה חדשה של חומר, ואם אתם הולכים לבין יהודה.org, תמיד תראו תיבה ורודה כזו שאומרת מה חדש, בואו נציץ בה עכשיו רגע בזריזות, הנה התיבה מהיום, היום העלינו עדכון אוגוסט-ספטמבר, ואתם יכולים לראות ש... אולי אתם לא יכולים לראות, אולי עכשיו אתם יותר יכולים לראות, שחנכנו החודש שני אגפים חדשים בפרויקט, אגף לכתבי אליעזר מטרופוליטנסקי, אני אחזור אליו עוד רגע, ואגף של כתבי מנחם מבשן, שתרגם את מסעי גוליבר, מה אתם יודעים? אז הנה יש לנו טקסט מרנין באתר, מיתולוגיה יוונית, יוסף יואל ריבלין, אביו של הנשיא ריבלין, מזרחן ומלומד, שתרגם בין היתר את הקוראן ואת כל אלף לילה ולילה, נפטר לפני הרבה פחות מ-70 שנה, אבל הנשיא רובי ריבלין נתן לנו רשות להעלות את כתבי אביו, ולכן אנחנו יכולים להגיש לציבור כבר עכשיו את אלף לילה ולילה בתרגומו, את זיכרונותיו, כל מיני מאמרים, ומי שראה את התעודה שם על הדלפק בכניסה, זה מפני שבעוד 3 ימים אנחנו פוגשים את הנשיא ריבלין כדי להעניק לו את התעודת הוקרה הזאת וללחוץ את ידו וכולי, להודות לו על זה שאפשר לנו להגיש את זה לציבור. בכל אופן, אלו חדשות הפרויקט מהחודש, גם אוטו-אמנציפציה למי שזוכר את זה מלימודי ההיסטוריה בבית הספר, חיבור משמעותי בתולדות הציונות. אם כן, בסופו של דבר אנחנו גם משתדלים לעדכן את מי שנתן לנו רשות, כמו הנשיא ריבלין, ולהגיד לו, הנה, נתת לנו רשות, לקח לנו כמה חודשים או שנה, והנה עכשיו העלינו יצירות של קרובך, או לפעמים אנחנו מקבלים רשות ממוסד, כמו המכון, איך זה נקרא? מכון בן גוריון בנגב? מכון למורשת הנגב, שנתן לנו רשות לכתבי דוד בן גוריון. שגם אותם אנחנו מנגישים לציבור עשורים לפני שהייתה פוקעת, היו פוקעות זכויות היוצרים. אם כן, זה התהליך. ועוד שאלה שאנחנו נשאלים הרבה ורציתי לשתף אתכם בה, היא איך מחליטים מה נכנס לפרויקט? מה כן ומה לא? והתשובה עוד לפני הערוצים הללו היא, הכל כן, הכל, אנחנו רוצים הכל. אנחנו רוצים את כל הספרות העברית הלא תורנית. למה לא תורנית? כי לספרות התורנית יש שלל מיזמים אחרים. כן? יש היברו בוקס ויש כל מיני אתרים תורניים במהותם שמתמקדים אך ורק בספרות תורנית מטעמים תורניים, והם איך נאמר, הם בעמדה יותר טובה לנהל את המאגרים הללו. אבל כל ספרות החול העברית, לסוגיה, לא רק שירה ופרוזה, גם מאמרים ומסות ודברי עיון ומילונים ואנציקלופדיות ותרגומים מספרות העולם, כל הכל, מכתבים, יומנים, זיכרונות, את כל זה אנחנו רוצים, ואנחנו רוצים את זה גם אם הסופר הוא מן השורה השלישית והרביעית, לא רק מן השורה הראשונה או השנייה, ואנחנו רוצים את זה גם אם הסופר שונא נשים, או שוביניסט, או גזען, מפני שאלו פני הספרות העברית. היו בה גם שוביניסטים וגזענים, היו בה פשיסטים, ואנחנו לא נפעיל שום קריטריון שיפוטי, לא מבחינת האיכות הספרותית, ולא מבחינה אידיאולוגית כלשהי. זה קומוניסט, זה פשיסט, הכל נכנס, כל הספרות העברית לגווניה ולצורותיה. אני חושב שגם אם אתם מעריכים אותי מאוד, אתם לאו דווקא מוכנים שאני אקבע, טעמי הספרותי האישי יקבע מה יהיה ומה לא יהיה בפרויקט. ואם אני לא מרוצה מסיפור אחד של יהודה למד פרץ, הוא פשוט לא יהיה. הרי זה לא יעלה על הדעת.
אז אנחנו רואים את עצמנו כנאמנים של הציבור. לא לנו לשפוט אם יצירה היא ראויה או לא, אפילו אם אין לה ערך ספרותי, הרי שוודאי יש לה ערך היסטורי, לשוני, בלשני, יש לה ערך כמקור, כמצטטים אותה אחרים, ולכן הכל נכנס. בכל זאת, השאלה היא מה קודם? מה מתעדפים? ואנחנו משתדלים לתעדף יצירות שממש פגו זכויות היוצרים עליהן זה עתה, וכך לפני שנתיים, חלק מכם אולי היה באירוע שלנו לרגל כתבי צ'רניחובסקי, עם פקיעת הזכויות על כתבי צ'רניחובסקי, היינו מוכנים, התכוננו מבעוד מועד, והעלינו בבת אחת את כל שירתו ותרגומיו, האיליאדה והאודיסאה והאפוסים, והכל זמין. ורשות פרסום, כמו שהזכרנו, אנחנו משתדלים להיענות לבקשות מהציבור, פה ושם אנחנו מקבלים בקשה, אולי אתם יכולים להעלות את הסיפור הזה או את השיר הזה, ומשתדלים לתעדף את זה. ואנחנו גם משתדלים לתעדף כתיבת נשים, כשאנחנו מוצאים כתיבת נשים שאנחנו רשאים להעלות. אז הנה סופרות נשים שהעלינו, ושימו לב שלא מעט מהן יכולנו להעלות הודות לזה שקיבלנו רשות פרסום מפורשת. מה שאפשר לנו להעלות עוד נשים כותבות לפרויקט. אני רוצה להציע לכם את הרעיון שפרויקט בן יהודה הוא סיפור הצלחה, שלכם כמובן, של כולנו, מפני שהמטרות שהוזכרו בסרטון, שימור, הנגשה וחשיפה של היצירה העברית, הושגו. את מה שכבר העלינו לפחות, אנחנו משמרים, אנחנו מנגישים לכל חינם אין כסף, ואנחנו גם עושים, כיכולתנו הצנועה, לחשוף את זה. זאת אומרת, לעודד אנשים לגשת ולטעום ולחפש ולגלות את האוצרות האדירים שיש בספרות העברית שרובנו לא מכירים. בנוסף, גם זה הוזכר בקצרה בסרטון, אנחנו מכנסים יצירות שלא כונסו מעולם, מאמרים שפורסמו בדבר בשנות ה-30, אם לא הייתם מנויים על דבר בשנות ה-30, לא ראיתם את המאמר הזה מעולם, אם לא נברתם בארכיון. והדברים האלה עכשיו מכונסים ומובעים יחד בפרויקט בן יהודה, למשל מאמריו של אברהם רגלסון. אנחנו מוציאים לאור לראשונה טקסטים שהיו בעזבונות ספרותיים, הרבה פעמים טקסטים שלמים, לא טיוטות, פשוט לא ראו אור מטעמים כלכליים או אחרים. ובכך אנחנו מאפשרים סוגי מחקר חדשים בספרות העברית. אין לי זמן להיכנס לזה כרגע, אבל אם זה מעניין אתכם, יש לנו בערוץ היוטיוב שלנו הרצאה מאלפת של נורית גוברין, פרופסור נורית גוברין, בדיוק על הנושא הזה של סוגי מחקר שמתאפשרים כשהטקסטים זמינים דיגיטלית. האתר כמובן בולט באינטרנט העברי, הוא מופיע בדרגה גבוהה בתוצאות החיפוש, כשמחפשים יוצר או יצירה שמופיעה באתר. אנחנו בשותפויות די הדוקות גם עם קהילת הוויקיפדיה העברית, גם עם הספרייה הלאומית וגם עם מכון גנזים ועוד ארגונים דומים. ובאופן כללי, באשר אנחנו הולכים, אנחנו רואים שהפרויקט מעורר השראה ורצון טוב. למשל, זה שאנחנו יכולים לקבל אולם בהתנדבות ואומנים שמופיעים בהתנדבות, זה גם הודות לטיבו מעורר הרצון הטוב של הפרויקט דומני וליכולות השכנוע של שני. וכל זה הוא רק בן 17 הפרויקט, עדיין בן טיפש 16. מי יודע איפה נהיה עוד כמה שנים. עוד ממש על קצה המזלג נזכיר שיש לנו, חוץ מהמאגר היצירה עצמו שאתם ודאי מכירים, יש לנו בלוג, יומן רשת בעברית אנחנו קוראים לו, שבו אנחנו משתדלים גם כן להעלות ככה על קצה המזלג כל מיני טעימות מיצירות בפרויקט. יש לנו דף פייסבוק שאנחנו משתמשים בו יותר ויותר בזמן האחרון, וחלקכם אולי אולי הגיע אלינו דרכו, ונורית, המתנדבת הוותיקה שלנו, מפעילה את דף הפייסבוק שלנו עכשיו. יש לנו קבוצת פייסבוק בנפרד מהדף. הדף הוא ציבורי, הוא חלון הראווה שלנו, ויש לנו קבוצה סגורה למתנדבי הפרויקט שבה אנחנו משתפים חוויות. יש לנו ערוץ יוטיוב שמכיל הרצאות מכנסים קודמים, כולל הכנס שקיימנו בחדר הזה לפני 4 שנים. יש לנו מיזם נפרד שנקרא מיזם מילון אליעזר בן יהודה,
שבו אנחנו עמלים זה כמה שנים על העלאה והגהה משולשת של ערכים ממילון אליעזר בן יהודה. אנחנו אי שם באות יוד כרגע, ואולי בהפסקה או משהו נוכל להראות את זה, אבל הזמן קצר. בזמן האחרון ממש קיבלנו רשות פרסום לא רק עבור כתבי יוסף יואל ריבלין, אלא גם עבור כתבי משה שרת, קוף א' ברטיני, שתרגם את גרגנטואה ופנטגרואל, דוד שחר, הסופר וההיסטוריון, ודוב סדן, חוקר הספרות. אני אגיד במילה שעוד דגש שגוזל הרבה מזמננו עכשיו הוא להצעיד את האתר שבנדיבות אפשר לקרוא לו נזירי ובפחות נדיבות אפשר לקרוא לו מכוער לאללה. אנחנו רוצים להצעיד אותו אל המאה ה-21, ולצורך כך אנחנו עובדים על אפיון של אתר חדש ש... זו סקיצה, עוד לא מעוצבת ולא מצוירת, אבל בכל זאת ייתן לכם איזשהו מושג, סקיצה של דף הבית המתוכנן של האתר החדש, שיהיה, וכמו שאתם רואים הוא נראה יותר, איך לומר, יותר שייך למאה ה-21. נראה אולי גם דף יצירה לדוגמה, כך בערך ייראה דף יצירה, של פרוזה, עם סרגל כלים בצד, עם יכולת להוריד ספר אלקטרוני ולהדפיס בצורה הזאת. אפילו לשים סימנייה באמצע הקריאה ולחזור אליה אחר כך. הנה דף יוצר לדוגמה של ביאליק. והנה דוגמה של תוצאות החיפוש שתהיינה במערכת החדשה. אז זה משהו שאנחנו עובדים עליו אקטיבית בימים אלה. שאלות ותשובות. כמה זמן יש לנו לשאלות ותשובות? 2:03. טוב, שאלות ותשובות. כן. למי יש שאלות? כן, בבקשה. האם יש השאלה היא האם אי אפשר לעשות את זה בתוכנה איכשהו, לקחת את הסריקה ולקבל ממנה טקסט. התשובה היא שיש... יש תוכנה כזו. ז'אנר התוכנה הזה נקרא OCR, Optical Character Recognition, והתוכנה הכי טובה בעברית מפיקה טקסט עם איכות של בערך 90%. 90% נשמע הרבה, עד שאתה מבין שזה שגיאה כל 10 אותיות. תחשבו על זה רגע. כל 10 אותיות שגיאה. זה לא מספיק טוב בכלל. ושלא לדבר על זה שהתוכנה הכי טובה הזו כמעט בכלל לא מצליחה להתמודד עם ניקוד, עם טקסט מנוקד, שזה רוב הטקסטים בפרויקט, או רוב העבודה לפחות בפרויקט, היא על טקסטים מנוקדים, כי להקליד ניקוד לוקח הרבה יותר זמן. אז אחרי שבדקנו את זה שוב ושוב, הגענו למסקנה ש... לעבוד עם תוכנות OCR לא חוסך מספיק זמן, ולעומת זאת יוצר יותר שגיאות בממוצע מאשר התוצר שלנו כשאנחנו מקלידים ידנית ומגיעים ידנית. אנחנו מפיקים טקסטים יותר טובים, אומנם לוקח יותר זמן, אבל אתם יודעים מה? זמן יש לנו. זמן דווקא, אנחנו סבלניים מאוד. אז זאת התשובה לשאלה. עוד שאלות? כן. השאלה היא, האם אפרופו סופרים מן השורה הרביעית, האם כל טקסט שכתוב בעברית ראוי להיכלל? האם כל אחד שכתב איזה פיסת זיכרונות הוא סופר עברי? התשובה היא כנראה שלא. כנראה שלא לכל אחד ראוי לקרוא סופר עברי, אבל השיפוט הזה לא לנו. אני לא רוצה להיות זה שיקבע מי סופר עברי ומי לא. או מי הזיכרונות המשעממים שלו הם בעלי חשיבות לשונית. לא רוצה לקבוע את זה. אנחנו צריכים, בהיותנו נאמנים של הציבור, להנגיש כמה שיותר מן הספרות העברית כולה. כולל מאמרים תרחניים, כולל מאמרים שעבד עליהם כלח, כולל טקסטים שגויים. אנחנו לפעמים מקלידים טקסט עיוני שגוי, שמכיל שגיאות עובדתיות.
אז הוא שגוי. גם בספרייה, הטקסט השגוי הזה יושב על המדף. אז אנחנו ספרייה, ואנחנו מתנהגים כספרייה. עכשיו, הקורא, לעומת זאת, בהחלט לא חייב לקרוא כל מה שכתב סופר מדרגה רביעית. וחלק מהעניין הוא שברגע שהטקסטים זמינים דיגיטלית, ברגע שהשקענו פעם אחת את המאמץ התשתיתי הזה להפוך אותם לזמינים דיגיטלית, מי יודע, מי יום אחד ימצא משהו חשוב דווקא במאמר הזה, שהוא לא יודע שהוא מחפש. הוא יחפש איזשהו צירוף מילים, ויפול על מאמר של מישהו שהוא לא שמע עליו בכלל, אבל זה בדיוק מדבר על האירוע ההיסטורי או על ה... לא יודע, או משתמש בצירוף התנכי שהאיש הזה מנסה לחקור, והנה אנחנו רואים איך הוא מתגלגל בעברית. מה שכן, חשוב לציין, אנחנו מאמינים גדולים בפתגם השדכנים הידוע, לכל סיר יש מכסה. ואם המשימה שקיבלתם מאיתנו אינה לרוחכם, והסופר מן הדרגה הרביעית, אתם מבחינתכם הייתם מעבירים אותו לדרגה השישית או משאירים אותו כיתה, יש לחצן מאוד חשוב במערכת המשימות, לחצן הוויתור. לוחצים על ויתור, והמשימה פורחת לה אל תהום הנשייה, אל מישהו אחר. היא תחכה למכסה אחר, ואתם יכולים לקבל משימה אחרת. וצחה תעשה ככל יכולתה למצוא לכם משהו לרוחכם. אז באמת, אנחנו לא רוצים שהעבודה בפרויקט תהיה מעצבנת. זה בוודאי שלא. שאלה אחרונה, כן. לקורא האלקטרוני. שאלה מצוינת. ממש לא מזמן, השאלה היא האם אפשר לראות את התכנים של פרויקט בן יהודה בקורא האלקטרוני עברית. הדבר האילגה הוא של סטימצקי, נכון? סטימצקי? כן. התשובה היא אני לא יודע. אני בחיים לא החזקתי את המכשיר הזה ביד, אבל כנראה שכן. אבל אני לא בטוח שהם משתמשים בפורמט, בתבנית פתוחה. הפרויקט כבר היום מציע ספרים אלקטרונים החל מלפני חודשיים אולי, זה משהו די חדש. כל הטקסטים בפרויקט זמינים להורדה בפורמט, בתבנית EPUB או בתבנית MOBI. תבנית MOBI מתאימה לקינדל ותבנית EPUB מתאימה פחות או יותר לכל השאר, אבל כנראה לא לעברית. עד כמה שאני מבין, הסידור בעברית הוא קנייני מאוד והכל חייב איכשהו להעשיר את כיסם של סטימצקי ויצרני העברית. עכשיו, אנחנו בוודאי לא מתכוונים לשלם עבור התענוג של להציע טקסטים בעברית, אז אני לא כך יודע, התשובה היא, אם הם ירצו את הטקסטים וימירו אותם בעצמם או משהו כזה, אז כנראה שכן. מה שכן, בקינדל, לי יש קינדל, ובקינדל אפשר לקרוא את הטקסטים של פרויקט בן יהודה כבר עכשיו. וגם באנדרואיד, בטאבלטים למיניהם. טוב, הייתה פה עוד שאלה אחרונה, כן. אני שואל שביקש מחשבות לעשות איזשהו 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 השאלה היא, האם ננגיש את הטקסטים הללו גם לקוראי עברים, והאם נקליט את ניצור ספרי, איך זה נקרא, ספרי שמע? שמע. אנחנו מאוד רוצים, זה מין חלום כרגע באספמיה שלנו, כי אנחנו פשוט כל כך עסוקים עם התשתית הטכנולוגית של האתר עצמו, של המאגר עצמו, יהיה מודרני ונוח ועם סימניות ועניינים, אבל הטקסטים שאנחנו מנגישים מאז 99 זמינים לכל. אתה יכול ללכת ולהקליט את הטקסטים הללו, הם לשימושך. ואתה יכול, אם תעשה את זה, אנחנו נשמח לארח את הקבצים האלה, את קבצי השם האלה, ולהציע אותם לצד היצירות הללו. יש גם מיזם באינטרנט כבר הרבה שנים שנקרא LibriVox, מיזם דובר אנגלית, אבל יש לו אגף עברי, שבו אנשים, מעט מאוד, אבל שניים, שלושה מתנדבים, הקליטו יצירות, כולל יצירות מפרויקט בן יהודה, והעלו אותם לאתר LibriVox, שמציע ספרי שם חופשיים. אז התשובה היא כן, יום אחד אנחנו נעשה את זה, אם לא יקדימו אותנו, אבל אנחנו מאוד מקווים שיקדימו אותנו, שמישהו ירים את הכפפה. טוב, עוד שאלות, יהיה לכם הזדמנות לשאול בהפסקה, אנחנו פה. שני?